היי, שלום, תודה שבאתם. מקווה שאתם נהנים מרוורסים בינתיים. אני בינתיים נהנה. אז ההרצאה שלנו 40 דקות הקרובות, קצת פחות, כי יש גם מקום לשאלות, כמו שנתי אמר לי, תהיה מוקדשת ל-BPF, שזו טכנולוגיה שמבוססת על דברים שהיו קיימים בקרנל בערך 10 שנים יותר. אבל עכשיו בגרסאות האחרונות משתמשים בה לטרייסינג, למוניטורינג, בכל מיני מקומות חדשים, ועל זה בעיקר אנחנו נדבר ובזה נתמקד. לי קוראים סאשה, אני ה-CTO של סלע, שזו חברת ייעוץ והדרכה. אנחנו בעיקר מוכרים בכל מיני דברי מייקרוסופט למיניהם, אבל הנה מסתבר, אנחנו גם עושים קצת דברים שקשורים ללינוקס. אז פחות או יותר התוכנית זה להקדיש כמה דקות להבין איזה כלי טרייסינג יש לנו בלינוקס היום, בכלל מה אני מתכוון כשאמר טרייסינג, ואז להתמקד ספציפית ב-BPF וב-BCC, שזה ה-BPF Compiler Collection, פרויקט אופן סורס נחמד שהוא לא חלק מהקרנל, אבל מאפשר להשתמש ב-BPF באמת כדי לעשות טרייסינג וגם כל מיני דברים שקשורים לנטוורקינג. נראה כל מיני דוגמאות של כלים שהם חלק מהפרויקט הזה וגם איך לכתוב כאלה. בעצם זאת תהיה רק זווית אחת להסתכל על BPF, אבל הזווית שבעיניי היום יותר חזקה ומעניינת. אז אלה כלי הטרייסינג פחות או יותר שיש לנו בלינוקס היום, לא כולם, אבל ככה כמה מוכרים. כשניסיתי לקטלג אותם בשני צירים, אחד זה כמה הכלי חזק, כמה יכולות הוא חושף, מידע על המערכת. כשאומר טרייסינג באופן כללי, אני מתכוון להבין דברים שקורים במערכת בריל טיים, מוניטורינג של דברים החל מסיסטם קולס, פקטות, דרך קריאות לפונקציות ביוזר ספייס, הקצאות זיכרון, תקשורת בין פרוססים, אז אינסייט לתוך כל מיני דברים כאלה שקורים, זה מבחינתי טרייסינג. אז כמה כלים לדוגמה, למשל שנותנים באמת לבל מאוד גבוה של פירוט, זה למשל סיסטם טאפ, כלי יחסית ותיק, BPF ו-BCC נמצאים איפשהו בקצה של הציר הזה לכיוון הכוח והפיצ'רים שהם יכולים לחשוף על המערכת. הציר השני, שהוא גם די חשוב ובו יש ל-BPF ספציפית עוד מקום להשתפר, זה הציר של נוחות השימוש. עד כמה הדבר הזה קל ונוח גם למפתחים, גם לאנשי אופס, גם לאדמיניסטרטור שרוצה להסתכל על המערכת. ופה באמת יש כלים יותר מוכרים ויותר נוחים. סיסדיג, מי מכיר? סיסדיג, לא מכירים. כלי מאוד חביב, יחסית חדש, סטארט-אפ די מגניב, אבל יחסית חלש מבחינת באמת האינסייט שהוא יכול לתת על המערכת. מצד שני, מאוד מאוד נוח לשימוש. ובסקאלה השנייה, כלי כמו BPF, BCC, היום לא הכי נוח לשימוש, אבל מצד שני מאוד חזק ובעל פוטנציאל. איפשהו באמצע נמצא פרף, פרף מי מכיר? פרף, יותר אנשים מכירים. בעיניי הוא נמצא איפשהו באמצע, חושף די הרבה דברים על מה שקורה במערכת, אבל יחסית נוח לשימוש במקביל. אז בואו ניגש ל-BPF עצמו, שזה הקור של ההרצאה הזאת. BPF זה Berkeley Packet Filters, משם זה התחיל, טכנולוגיה שבעצם במקור נועדה לפאקט פילטרינג. אפשר ב-BPF להגדיר expressions כאלה שמסתכלים על פקטות ואז מחליטים למשל אם לזרוק את הפקטה או לא. אז דוגמה לחוק כזה יכולה להיות שהפקטה הגיעה לפורט 80 והאורך שלה גדול מ-100 בייטס. עכשיו, מכיוון שהדברים האלה יכולים להיות יחסית יקרים לחישוב החוקים האלה, בעיקר אם הם מורכבים וגם מסתכלים על התוכן, באיזשהו שלב BPF קיבל גם Just-in-Time Compiler. שלוקח את החוקים האלה, מקמפל אותם ממש ל-Native Assembly Instructions של אותה פלטפורמה, ואז מריץ את החוקים האלה מאופטמזים כבר על פקטות שנכנסות. אחד הדברים הנחמדים אבל באותו JIT Compiler זה שבניגוד לסתם לצורך העניין, Java או C-Sharp שהם JIT Compiled, פה לא מדובר על מנגנון שהוא Turing Complete בכוונה, אין קפיצות אחורה, אין גישות לזיכרון בכתובות אקראיות, כתיבות לכתובות אקראיות, אנחנו מנסים לבנות משהו שהוא verifiably safe, ושאם אנחנו נריץ אותו אפילו בקונטקסט של הקרנל, הוא לא יעשה בעיות, לא יקריס את הקרנל, לא יגרום ללופ אינסופי, למשל בפרוססינג של פקט. אז זה המנגנון. ה-instruction set של BPF זה instruction set פשוט יחסית, fixed size instructions, יש פה כמה דוגמאות לכאלה instructions לדוגמה, והוא מגיע גם עם helper functions שמאוד השתפרו והתרחבו בהמשך, שמאפשרים לקבל מידע מבחוץ מהקרנל, בלי שוב לתת לאותן תוכניות קטנות גישה מוחלטת למערכת.
אז ההתרחבות של BPF לכל מיני תחומים אחרים שהם לא נטוורקינג, התחילה בסביבות קרנל 3.18. דברים לדוגמה שקרו, זה שאפשר לקחת תוכנית BPF כזאת, ולחבר אותה לא רק לסוקט, לא רק לפקטות נכנסות, אלא למנגנונים של טרייסינג בקרנל, שעליהם בעצם אנחנו רוצים להתמקד, מנגנונים של kprobes, uprobes, tracepoints יותר מאוחר, זה כמה דברים שאני אסביר עליהם גם עוד בהמשך. חוץ מזה שאפשר לחבר את התוכניות BPF הקטנות האלה לעוד מקומות בקרנל, התוכניות האלה עצמן קיבלו יכולות יותר מתקדמות של מה הן יכולות להכיל. לדוגמה, Data Structures. בהתחלה, ה-Instructions של BPF יכלו לעשות דברים שהם רק stateless לחלוטין. להסתכל על פקטה, להחליט מה לעשות איתה. בהמשך התווספה למשל האפשרות לאגור סטטיסטיקות במערך, בהש טייבל, לצורכי טרייסינג בקרנל 4.6 התווספה היכולת לאסוף סטאק טרייס ולשמור אותו במפה כדי לספור כמה פעמים סטאק טרייס מסוים הופיע, וגם כל מיני פונקציות עזר התווספו שהן חשובות לטרייסינג, למשל היכולת מתוך תוכנית ה-BPF לדעת מה הזמן המדויק עד ננוסקנדס, או למשל לדעת באיזה פרוססור אני רץ כרגע, מה הפרוסס ID הנוכחי, הטאסק ID הנוכחי, דברים כאלה. אז חלק מהדברים האלה הם ממש bleeding edge, נניח tracepoint support ב-BPF נכנס בקרנל 4.7, חלק מהדברים קיימים כבר יותר זמן, רוב הטולס שאני אראה לכם שמבוססים על היכולות האלה יעבדו נגיד בקרנל 4.1 פחות או יותר, ויש דברים שצריך בשבילם דברים חדשים יותר. אז BPF עצמו, שוב, זה טכנולוגיה שהיא חלק מהקרנל, built-in, אבל היא לא הכי נוחה לקונסמפשן. אם אני רוצה לכתוב תוכניות כאלה שמשתמשות באינסטרקשנס של BPF, יחסית לא פשוט לכתוב אותן, לא פשוט לקמפל אותן, לא פשוט לטעון אותן לקרנל שרץ, ו-BCC, שזה ה-BPF Compiler Collection, זה פרויקט שבעצם רוצה להפוך את כל המשימה הזאת לפשוטה יותר. יש לו כמה מטרות, בין היתר גם לנטוורקינג, אבל באספקט של טרייסינג, הוא מספק אפשרות לכתוב תוכנית שמתקמפלת ל-BPF ב-C, לקמפל אותה מ-C ל-instruction set של BPF בזמן ריצה, בלי קומפילציה מראש, ולכתוב סקריפט בפייתון או לואה, שמחבר את התוכנית הזאת לכל מיני דברים מעניינים בקרנל, כמו למשל טרייספוינטס, כמו למשל גם סוקטס, כמו בעבר. כן. אז גודל הדאטה סטרקצ'רס, אתה יכול להגדיל אותו, לחסום אותו מראש, ותמיד יש לימיט מקסימלי על הדאטה סטרקצ'ר, אבל כן, תוך כדי הריצה של התוכנית, יכולות להיות הקצאות דינמיות. זאת אומרת, יכול להיות מצב שהתוכנית BPF שלך צריכה לעשות הקצאת זיכרון דינמי, ולכן גם יש מגבלות על באיזה מקומות אתה יכול לדחוף, נגיד, kprobes בכלל. כאילו, יש מקומות בקרנל שהם חלק מהאינפרסטרקצ'ר של הטרייסינג, שאתה לא יכול לעשות להם טרייסינג. אבל כן, מבחינת הגבלת אימפקט, אתה כן יכול לעשות פרי-אלוקציה, אתה כן יכול להגביל את הגדלים של כל הדאטה סטרקצ'ר הזה כדי להקטין אוברהד, כן. כן, בהחלט, אבל כרגע זה דורש שירות, וזה כאילו התשובה הקלאסית לכל המתלוננים, אבל זו בהחלט בעיה, ואחד הדברים שמאוד צריך, ושהם בטודו ליסט, אני חושב, של האנשים שעובדים על זה בצד של הקרנל, זה יותר באמת אקאונטינג. להבין איזה תוכניות BPF יש, ומי טען אותן, ומתי, וכמה אימפקט היה להן, וכמה CPU הן אוכלות, ודברים כאלה. כרגע אין כל כך אקאונטינג כזה. טוב, אני אמשיך. אז רק לפני שאני אמשיך, דבר קטן, בעצם הדיפרנשיאטור המרכזי של כלים שמבוססים על BPF, BCC, כל חבילת הכלים הזאת, מכלי טרייסינג כמו פרף ודברים אחרים, זה היכולת לעשות את האגרגציה של המידע, דברים כמו היסטוגרמות, ממוצעים, מקסימום, מינימום,
בקרנל, הכי קרוב לאירועים כשהם מתרחשים, ולא ב-user space. סתם לצורך הדוגמה, perf בדרך כלל אופן השימוש בו זה לייצר טרייס של ג'יגה עם 100 מיליון איבנטים, ואז להריץ קוד ב-user space שעושה נניח היסטוגרמה מה-100 מיליון איבנטים האלה. ב-BPF אנחנו יכולים את בניית ההיסטוגרמה לעשות בקרנל, ול-user space לייצר רק את ה... קילובייט של ההיסטוגרמה שאנחנו באמת צריכים להצגה ליוזר. זה מאפשר לכלים האלה גם לרוץ במשך זמן הרבה יותר גדול, לא לכתוב לדיסק בכלל, ועוד כל מיני יתרונות כאלה שקורים ברגע שהאגרגציה היא במקום שבו הנתונים נאספים. מצד שני דווקא, אם הדבר שאני רוצה לעשות לו טרייסינג נמצא ביוזר ספייס, אז בדיוק הפוך, אני צריך לזרוק את כל האיבנטים שלי לקרנל, ואז לעשות אגרגציה בקרנל, ולכן באמת מבחינת פרפורמנס אופטימלי, אנחנו נראה שהכלים לרוב רצים ומסתכלים על דברים שקורים בקרנל. אבל כן, יש שימושים גם לטרייסינג ביוזר ספייס שאני אזכיר. אז קצת על הכלים, שהם חלק מהפרויקט BCC הזה, ואתם זוכרים, אנחנו מבחינים בין BPF, שזה הטכנולוגיה בקרנל, לבין BCC, שזה פרויקט אופן סורס נפרד, הוא לא הדרך היחידה להשתמש ב-BPF, אבל הוא אחד הדברים היותר חזקים היום. אז ב-BCC יש אוסף מאוד מרשים של כלים שנועדו לטרייסינג, החל מדברים מאוד מאוד ספציפיים, שאני תכף אזכיר, ממש סאב-סיסטם ספציפי בקרנל ואיך מוציאים ממנו מידע, דרך כלים שהם general purpose ואפשר להשתמש בהם לכל, לצורך העניין, לכל פונקציה, גם בקרנל וגם ב-user space. במקום הרשימת מקולת הזאת, זאת דיאגרמה של ברנדן גרג, שמתארת כל מיני קומפוננטות בקרנל וגם ביוזר ספייס, ואיזה כלים מהשקף הקודם יכולים להיות רלוונטיים. אז באמת מה שכן אפשר להתרשם ממנו זה שכמעט לכל הסאבסיסטמס יש איזה שהם כלי מוניטורינג. בחלק מהמקרים זה יותר proof of concept מאשר פתרון שלם, בחלק מהמקרים זה כלים כבר די בשלים ושמשתמשים בהם. שוב, רק כמה דוגמאות. באזור של זיכרון יש לנו למשל utility שנקרא memleak שמאפשר טרייסינג אוטומטי של דליפות, להבין מאיפה מגיעות הקצאות שלא שוחררו ומה היה הקול סטאק שעשה את ההקצאה. בצד של למשל כל הנושא של IO, דיסק, בלוק IO וכן הלאה, יש לנו כלים שמאפשרים להתחקות אחרי כל בקשת IO, אחרי ב-level של file system או ב-level של files, יש כלים להסתכל על, על הביצועים של ה-file system cache ועוד ועוד. אז באמת מגוון די רחב של כלים שנותנים מענה להרבה צרכי טרייסינג שונים. ובחלק מהמקרים, בעיקר כשקצב האיבנטים גבוה, והאירועים כבר מלכתחילה מתרחשים בצד של הקרנל, אז בהרבה מקרים הכלים האלה יכולים לתת ביצועים יותר טובים, אימפקט יותר קטן מבחינת אוברהד, מאשר כלים קלאסיים כמו פרף. אז כמה דוגמאות. אני משיקולי זמן בעיקר, פשוט הכנתי דוגמאות שכביכול הרצנו ואז עשינו קפצ'ור של האוטפוט לשקפים. אז דוגמה אחת למשל לכלי שהוא מאוד ספשאלייזד, זה כלי שנקרא Hard IRQs. זה כלי שסופר כמה זמן הקרנל מבלה בטיפול באינטראפטים, ב-Hardware Interrupts. מריצים אותו ואז עושים Ctrl-C והוא מדפיס סטטיסטיקה לגבי איזה אינטראפט זה היה וכמה מיליסקנדס, כמה מיקרוסקנדס נהיה, בילינו לטפל באינטראפט הזה. זה מאפשר להבין פחות או יותר איזה Hardware Devices מכניסים אינטראפטים למערכת וכמה עומס זה מייצר. דוגמה אחרת לכלי שמייצר היסטוגרמה זה Block IO Latency, Bio Latency. זה סקריפט שאוסף מידע על כמה זמן לוקח לטפל בבקשות Block IO, Reads, Writes וכולי, ומוציא היסטוגרמה של כמה זמן וכמה אירועים היו בבקט זמן הזה. לדוגמה, בין 64 ל-128 מיקרו שניות, היה לנו 7 פעולות IO, בין 512 ל-1023, 30 פעולות IO וכן הלאה. האסקי היסטוגרמז האלה עוד יחזרו בהמשך, זה כמובן רק ליופי, העוצמה האמיתית זה שאת כל איסוף המידע והבנייה של ההיסטוגרמה אנחנו עושים בצד של הקרנל ומעבירים באמת להדפסה, ל-user space, רק את ה-raw data שצריך כדי לייצר את הציורים האלה. דוגמאות של כלים אחרים, file top זה סוג של top אבל לפעולות IO על קבצים, מציג רשימה ממוינת לפי כל מיני קטגוריות של איזה קבצים אנחנו עושים עליהם reads, writes ומה הגדלים של ה-reads וה-writes האלה. אז הפייל, כמה קילובייט reads, כמה קילובייט writes, כמה reads, כמה writes, איזה process ID עשה את זה.
וזה פשוט מתעדכן כמו טופ. דוגמה אחרת זה קאש סטאט, זה כלי שקצת עבר שינויים לאחרונה, מדפיס כל שנייה שורה של סטטיסטיקה על הקאש, פייל סיסטם קאש. מיסז, היטס, מה הגדלים של הבאפרים השונים, פשוט להבין את הביצועים של הפייל סיסטם קאש במערכת. אוקיי, ועוד כלי שהוא כבר מתחיל להיות על הגבול של כלי ג'נרל פרפס, זה כלי חביב שנקרא סטאק קאונט, שנותנים לו שם של פונקציה בקרנל, והוא מדפיס אחרי כמה זמן מה הסטאקים הכי נפוצים שקראו לפונקציה הזאת. זאת אומרת, הוא עושה אגרגציה של הכל סטאק ומדפיס את הסטאקים הנפוצים. אז כאן למשל ביקשנו על הפונקציה kmalloc שעושה הקצאת זיכרון דינמי בקרנל, מה הסטאקים הנפוצים, הרצנו, לחצנו Ctrl-C וקיבלנו שהיא נקראה 14 פעמים מהסטאק הזה, שזה get directory entries, syscall, ועוד 6 פעמים מהסטאק הזה, שזה פייפ, ועוד 4 פעמים מקלון וכולי. אז פשוט להבין איזה סטאקים קוראים לאיזושהי פונקציה בקרנל. משהו מאוד דומה, אפשר עקרונית לעשות גם לפונקציה ביוזר ספייס, פשוט כרגע סטאק קאונט לא תומך בזה, אבל זה משהו שאפשר לעשות בעזרת אותם כלים. לקראת הסוף אנחנו נקדיש כ-3 דקות גם לראות איך נראים כאלה סקריפטים, איך נראות התוכניות האלה בפנים, ולא רק איך משתמשים בהם. אוקיי, אז זה היו כל מיני כלים ספציפיים כאלה, נועדו למשימות מאוד ספציפיות. לפני שנראה שני כלים יותר כלליים, אני רוצה לדבר על הדברים שאליהם התוכניות BPF האלה יודעות להתחבר. אז הדבר הראשון שתוכניות BPF יודעות להתחבר אליו זה kprobes ו-uprobes. זה שוב קיים מקרנל 4.1. בעצם המשמעות של kprobes ו-uprobes זה שאפשר להריץ קוד כזה של BPF, בכל כניסה ובכל יציאה, מכל פונקציה בקרנל, או כל פונקציה באיזשהו user space library או executable. וכל פונקציה צריך להיות שם איזו כוכבית קטנה, חוץ מפונקציות של האינפרסטרקצ'ר עצמו, אבל זה ממש כמה פונקציות בודדות. אז תחשבו, הקצאת זיכרון, סיסטם קול כלשהו, פונקציה שמצאתם בסורס של הקרנל שמעניין אתכם איזה פרמטרים היא מקבלת, ובצד של user space, כל פונקציה של libc, הקצאות זיכרון, reads, writes, מה שאתם רוצים, גם בקוד שלכם וגם בקוד של ספריות אחרות. אז היכולת הזאת קיימת להתחבר לכל פונקציה בכניסה, ביציאה או אפילו באמצע, ולהריץ תוכנית BPF קטנה שזה קורה. אם יש לי מידע, למשל, על הפרמטרים של הפונקציה, אני יודע מה הם, מה הטייפים שלהם, אז אני יכול לאסוף עליהם סטטיסטיקות, או אם אני יודע מה הפונקציה אמורה להחזיר, אז אני יכול גם על זה לאסוף סטטיסטיקות וכו'. הסורס השני של דאטה שהתווסף ב-4.7 זה kernel tracepoints. Tracepoints זה מקומות סטטיים בקרנל, יש כמה מאות טובות של כאלה, שבהם הכניסו מין log statement כזה, by default הם disabled ואפשר להפעיל אותם לצורך tracing. אז כל tracepoint כזה שיש אפשר לחבר אליו תוכנית BPF. דוגמאות פה זה דברים שקשורים לבלוק IO, כן, התחלה של פעולת IO, סיום של פעולת IO, network events למיניהם, קבלת דאטה, שליחת דאטה, יש tracepoints כאלה בscheduler, בהחלפת פרוססים, כשפרוסס נכנס ל-wait, כשפרוסס יוצא מ-wait, אז שוב אפשר לעשות tracing להרבה מאוד מערכות בקרנל, דרך רק ה-tracepoints האלה. גם perf, דרך אגב, מאפשר לאסוף מידע מ-tracepoints, אבל שוב, ה-value של BPF זה היכולת לעשות אגרגציה בצד של הקרנל, סתם לדוגמה, אנחנו תכף נראה עוד דוגמאות, לגבי בלוק IO, אז אם מעניין אותי latency, כמה זמן באופן טיפוסי פעולות נמשכות, אני אוסף את ה-latency הזה בקרנל, בונה ממנו לצורך העניין היסטוגרמה, ושוב מעביר רק את ההיסטוגרמה לתצוגה להדפסה, בלי גישות נוספות לדיסק, כתיבת קבצים וכו'. המקור הרביעי, השלישי, תלוי איך סופרים, של דאטה שאנחנו יכולים להסתכל עליו, זה static tracepoints כאלה, אבל ב-user space. זה משהו שהוא קצת פחות סטנדרטי, אבל עדיין יחסית מוכר. זה נקרא USDT, user mode statically defined traces. שוב, כמו tracepoints, נקודות סטטיות שמוגדרות בכל מיני תוכניות וספריות, שכשמגיעים אליהם אז אפשר להריץ תוכנית BPF. יש כאלה ב-libc, וכל הדברים שקשורים ל-libc, pthreads ודברים כאלה. יש כאלה ב-JVM,
יש כאלה ברובי, יש כאלה בנוד.js runtime, זאת אומרת, בכל מיני ספריות user mode כאלה סטנדרטיות, יש probes מהסוג הזה, שגם אפשר להתחבר אליהם ולאסוף מהם מידע. זה קצת פחות קל, אבל עדיין לגמרי סביר, גם בעזרת הכלים של BCC וגם בעזרת כלים אחרים. בדיוק פרף, ממש לאחרונה, גם קיבל יכולת להתחבר לכאלה static tracepoints. אז יש לנו את ארבעת הדברים האלה שאנחנו יכולים לעבוד עליהם. kprobes ו-uprobes זה בעצם פונקציות כלשהן בקרנל או ב-user space, ויש לנו שני סוגים של tracepoints, שזה נקודות מוגדרות מראש, לקרנל וליוזר ספייס, ומה שרציתי עוד להגיד עליהם, זה שלשלושת הדברים הראשונים, יש לנו בעצם תמיכה מובנית ב-BPF בקרנל, ל-USDT היה צריך לבשל משהו מהצד דרך uprobes, זה לא מאוד מעניין, חוץ מזה שזה רק יכול להשתנות באיזשהו שלב, ומבחינת overhead, כל הדברים שהם user space, ה-overhead שלהם קצת יותר גדול, כשמשתמשים ב-BPF, כי תוכנית ה-BPF עצמה רצה בקרנל. אז אם קורה משהו ב-user space ואני רוצה להריץ תוכנית BPF, אז יש החלפת קונטקסט מסוימת, הלוגיקה רצה בקרנל, שם עושים את איסוף המידע וחוזרים ל-user space. זה לא overhead מאוד גדול, אבל הוא יותר גדול מאשר כשהכל קורה בצד של הקרנל. אז דוגמאות לכלים ה-general purpose, שפה כבר יש שפה בעצם שמתפתחת שצריך ללמוד. אז כלי אחד לדוגמה זה כלי שנקרא ArcDist, Argument Distribution. הרעיון זה שמחברים אותו לאיזשהו אירוע או פונקציה, אומרים לו מה המידע שמעניין אותי, ואז הוא אוסף או היסטוגרמה או פשוט frequency count, של כמה פעמים האירוע הזה קרה. הדוגמה כאן, שוב, כמובן יש לכם אחר כך זמן לעיין בסינטקס, אבל הדוגמה כאן היא, תתחבר לפונקציה write בתוך הספרייה libc, הנה החתימה של write, file descriptor, buffer, גודל הבאפר. מה שמעניין אותי זה הפרמטר count, אותו אני רוצה שתאסוף, אבל רק בתנאי שהfile descriptor הוא 1. מה זה file descriptor 1? כן. אז בכל פעם שיש באיזשהו פרוסס במערכת, write לסטנדרט output, קח את הקאונט ותרשום אותו בצד. ואז תדפיס periodically, משהו כזה, הקאונט היה 30, 3 פעמים. הקאונט היה 18, 2 פעמים. כמובן אפשר להפוך את זה להיסטוגרמה פחות או יותר באותו אופן, רק הפרמטר פה יהיה קצת אחר. אז התחברנו לפונקציה שרירותית ב-user space, כשהגענו אליה, אספנו איזשהו פרמטר שלה, ואגרנו נתונים והדפסנו אותה. דוגמה אחרת, משהו קצת יותר פרקטי, מעניין אותי כמה זמן reads במערכת לוקחים, אני מחפש slow reads, אז כאן אנחנו מתחברים לפונקציה VFS read בקרנל, של ה-virtual file system, ה-R הזה בהתחלה אומר שאנחנו רוצים להתחבר ל-return שלה, כשאנחנו חוזרים מהפונקציה, החתימה של הפונקציה זה שוב file, buffer וcount. ועכשיו, מה שמעניין אותנו זה מה היה הcount, כלומר מה היו הגדלים של ה-IOs השונים, אבל רק בתנאי שהפונקציה לקחה יותר ממיליון nanoseconds, כלומר יותר ממיליסקונדס. אז לגבי אותם reads במערכת שלקחו יותר ממיליסקונד, תדפיס לי היסטוגרמה של מה היה הcount בבתים של אותו read. וזה מאפשר לנו לראות שבמקרה הזה לפחות אין כל כך קורלציה ברורה בין, נגיד, לא יחס לינארי, בין קריאות גדולות לקריאות איטיות, כי דווקא רוב הקריאות הכביכול איטיות היו של 0 עד 1 בייטס. כלומר, זה לא הגודל של ה-IO שהיה איטי, אלא משהו ב-IO עצמו. דוגמאות אחרות, שכאלה General Purpose Traces, זה מכלי שנקרא Trace. כמו ArcDist, הוא יודע להתחבר ל... kprobes, uprobes, tracepoints וכן הלאה, אבל הוא לא אוסף סטטיסטיקה, אלא הוא מדפיס הודעה. עכשיו, הוא לא מדפיס כלום, הוא מעביר מידע ל-user space, וב-user space מדפיסים, אבל מבחינת השימוש בכלי זה נראה כמו פרינט כזה, במקרה של אירוע מסוים. אז כאן למשל, אנחנו מתחברים לפונקציה שנקראת readline, בתוך executable שנקרא user bin bash. ה-R הזה פה בהתחלה, שוב, זה בשביל return. מעניין אותנו מתי עושים return מ-readline בתוך user bin bash, וכשזה קורה, אנחנו מדפיסים את ה-return value של readline בתור אחוז S, כלומר string.
עכשיו, readline זה הפונקציה שבש משתמש בה כדי לקבל את ה-input מהיוזר. כשאתם מקלידים לתוך השל, אז בעצם אפקטיבית אנחנו פה רצים בבקגראונד ומדפיסים את כל מה שאנשים מקלידים לתוך בש באותו מחשב. System wide, לא פרוסס ספציפי, בש בכל פרוסס שהוא. והתוצאה זה, הנה הדברים שהרצנו בתוך בש באותה מכונה. אז זה דוגמה להתחברות לפשוט פונקציה באיזשהו user space process. פה יש דוגמה אחרת מ-tracepoint בקרנל. יש לנו tracepoint שנקרא block request complete, שמופעל כשובכן block request שעשינו read-write הסתיים, וכשזה קורה, יש לנו גישה למשל למספר הסקטורס שה-request הזה נגע בהם. אז שוב, זה פשוט אפשר לחשוב על זה כמין log message כזה, שאתם מוסיפים למערכת באופן דינמי בזמן שהיא רצה, איפה שבא לכם. בפונקציה כלשהי, ב-tracepoint, והנה שתי דוגמאות ככה קצת יותר high-level, יש לי עוד אחד בעצם, מ-user space probes. אז למשל, ב-pthreads הרגיל ב-user space, יש probe סטטי שנקרא pthread create, שמופעל בכל פעם שיוצרים thread. הפרמטר השלישי של הפרוב הזה, זה כתובת ההתחלה של הטרד, הפונקציה שהטרד הולך להריץ. אז אנחנו יכולים למשל להדפיס שורה על הטרייס שלנו בכל פעם שנוצר טרד במערכת, ואת כתובת ההתחלה שלו. שעם עוד קצת מאמץ אפשר להפוך את זה גם לפונקציה, בדרך כלל אם יש לי דיבאג אינפורמיישן. אז כל הטרדים שנוצרים, מה הם עכשיו הולכים לעשות? דוגמאות מנוד וג'אווה. אז בנוד, אם מקמפלים אותו עם פלג מסוים, יש תמיכה ב-USDT, ואנחנו יכולים לאתר את הפרובס האלה ולהתחבר אליהם עם טרייס. אז כאן אנחנו אומרים לנוד, מעניין אותי פרוב שנקרא HTTP Server Request, שמופעל בתוך Node.js בכל פעם שמתקבל HTTP Request. ומה שמעניין אותי זה הארגומנט החמישי, השישי, השלישי והרביעי. שוב, יש כמובן בצד איפשהו קובץ שמתאר את הארגומנטים האלה, ואז בכל פעם שה-Node.js server שלנו מקבל request, אנחנו מדפיסים את ה-method, ה-URL, ומאיזה IP ופורט הוא הגיע. ודוגמה אחרונה, מ-JVM. בתוך JVM, החל מ-JDK כלשהו, יש גם כאלה user space probes. אז כאן לדוגמה, יש לנו אחד שנקרא thread start ואחד שנקרא thread stop. ברגע שהם מופעלים, אנחנו מדפיסים את הארגומנטים הראשון והרביעי, שזה השם של הטרד וה-ID של הטרד. אז בכל פעם שנוצר ומת טרד בתוך Java process מסוים, אנחנו מדפיסים את השם וה-ID שלו. ב-JVM, דרך אגב, יש הרבה כאלה probes נחמדים, חלק מהם צריך להפעיל אותם במיוחד, כי הם יחסית יקרים. למשל, יש probe על כל הפעלה של פונקציה, כלשהי. בתוך Java process, וחלק מהפרובס, כמו למשל אלה, מופעלים by default ואפשר תמיד להתחבר אליהם. בכל מקרה, לא צריך restart של התוכנית, של המערכת, קימפול מחדש, או כל מיני דברים מזעזעים מהסוג הזה. אז אני מקווה שהדוגמאות ככה שכנעו אתכם שיש פה תשתית טרייסינג עם פוטנציאל מסוים. אני רוצה באמת להקדיש דקות בודדות רק להראות איך הכלים האלה נראים מבפנים, כדי להגיד שאם אתם דבלופרס, אתם יכולים לגמרי לכתוב כאלה גם. אפילו שזה עוד היום קצת מסורבל. כן. נגיד מאות או אלפי אירועים בשנייה, זה משהו שבהנחה שאתה לא עושה עבודה מאוד כבדה בתוך ה-BPF פרוגרם שלך, זה משהו שאתה לא תרגיש. נגיד אם אתה עושה פיסטוגרמה, אז מאות או אלפי אירועים בשנייה, אתה לא תרגיש כלום. אם אתה כל דבר שקורה מפרמט מסאג' ומעביר אותו ל-user space להדפסה, אז כבר יותר משמעותי. כן, אז ההשוואה לדיטרייס היא מתבקשת למי שמכיר דיטרייס, ואז כאילו התשובה היא שזה אכן, זאת אומרת, כנראה ההולי גרייל שמי שאוהב דיטרייס חיכה לו, כן. אתה יכול לחדד למה, כאילו, אני הבנתי נכון את הדוגמאות שלך עם היוזר ספייס, הם עדיין נכון את הקרנל הטריסים? כן, כי התוכנית BPF, שוב, BPF זה פיצ'ר של הקרנל. התוכנית BPF, אתה טוען אותה לקרנל עם סיסקול שנקרא BPF והיא רצה בקרנל, זה אומר שכן, כשהאירוע ב-user space מתרחש, אז יש interrupt, רץ קוד בקרנל. BPF חוזר בחזרה ל-user space?
כן, וחוזר. עדיין, בקצבים של שוב מאות או אפילו אלפי פעמים בשנייה, זה אוברהד שאפשר לחיות איתו. אבל יש גם עבודה במקביל שהיא לא ממש בשלה, אפילו בכלל לא בשלה, של לבנות מנוע BPF ל-user space. שהוא לא יהיה תלוי בקרנל בכלל, פשוט תטען אותו באיזשהו פרוסס שרוצה אותו, ואז תקבל ממנו שירותים. טוב, אז מאוד בקצרה על איך בונים כאלה tools. בגדול, הטארגטס שלנו זה שוב, uprobes באיזשהו פרוסס, או static tracepoints באיזשהו פרוסס, או kernel tracepoints, או kernel functions כלשהם. זה ארבעת הדברים שאנחנו יודעים להתחבר אליהם. אנחנו כותבים תוכנית BPF, שיש בה פונקציות, הנדלרים כאלה, שמופעלים כשמתרחשים אירועים מעניינים באותם מקומות. ההנדלרים האלה אוספים מידע, כותבים דברים להיסטוגרמות, מערכים, כל מיני data structures כאלה. ויש לנו driver program ב-user space, שזה script python או script lua, או אם מאוד רוצים, אפשר לכתוב כזה גם ב-C כמובן, שמדבר עם ה-data structures האלה ומחלץ מהם מידע כשהוא רוצה. הוא גם יכול למחוק אותם למשל, כן, אספתי 1,000 אירועים, מוחקים, שלא להגדיל את הדאטה שנאגר. אז הנה דוגמה מאוד מאוד פשוטה, לתוכנית BPF, יש שני הצדדים של תוכנית כזאת. הצד שפה כתוב ב-C, ואותו אנחנו הולכים לחבר לאיזושהי פונקציה בקרנל. זה קוד C שאותו מקמפלים ל-BPF, כל התשתית כדי לקמפל אותו היא חלק מהפרויקט הזה של BCC. אז הפונקציה פה נקראת handler, ומה שהיא עושה זה לקחת את ה-current process ID ולעדכן איזשהו data structure, איזשהו hash table עם פרטים מסוימים. אני לא אכנס לפרטים כי אין לנו זמן. הצד של C, והדרייבר שכתוב בפייתון עושה את הדבר הבא, טוען את קובץ ה-C הזה ומקמפל אותו ל-instruction set של BPF, ואז מחבר אותו לפונקציה שנקראת kmalloc בקרנל, ואומר, כש-kmalloc הפונקציה בקרנל מופעלת, אני רוצה שיופעל ההנדלר, שזה הפונקציה ההנדלר פה, שהגדרנו בצד של C. ואז התוכנית פייתון יכולה לגשת לאותו hash table ולהוציא ממנו keys, values, למיין, להדפיס, כל מיני דברים מהסוג הזה. ה-namespace בצורה אוטומטית? מה? ה-namespace של ההנדלר בשם ההנדלר נגזר מזה שטענת קובץ BPF ספציפית? כן. זה ממש, זאת אומרת, בתהליך הקימפול יש שם ממש פייל דסקריפטורס הארד-קודד, כלומר, אתה לא תתנגש עם תוכנית אחרת, כן. שוב, אני יודע שזה ככה מאוד מאוד בהיי-לבל, ואנחנו לא מבינים עדיין מה בדיוק עשינו, אבל מה שרצינו זה לאסוף סטטיסטיקה על הקצאות זיכרון בקרנל, ב-kmalloc, ולייצר מהם איזושהי אגרגציה. האוטפוט של התוכנית, כשמריצים אותה, זה משהו כזה, פשוט באינטרוולים קבועים, אנחנו מדפיסים את הפרוסס ID, כמה הקצאות היו ומה היה הגודל הכולל שלהם. פשוט להבין את האימפקט, למשל, של פרוסס ID מסוים על הקצאות זיכרון שנעשות בקרנל. אוקיי, אז יש עוד המון דוגמאות כאלה לסקריפטים שאני יכול להראות לכם, אבל אתם גם יכולים להסתכל שוב ב-BCC, הפרויקט בגיט-האב. אני רוצה להגיד 10 שניות על deployment. בעיקרון, שוב, BPF זה חלק מהקרנל, אבל BCC, הפרויקט אופן סורס שעכשיו דיברתי עליו, זה הלבשה מעל. הדבר הטוב הוא שאפילו שבשלב הפיתוח אני כן תלוי בפייתון וכל מיני דברים כאלה, ברנטיים יש מעט מאוד דברים שאני צריך בטארגט. לכלים שכתובים בפייתון צריך פייתון ו-SO1 של BCC כדי להריץ את הסקריפטים האלה וגם סקריפטים חדשים. ואם כותבים בלואה, אז יש שימוש בלואה ג'יט, ובעצם לא צריך אפילו אנג'ן של לואה, אלא רק טול מקומפל מוכן, שנקרא BCC לואה, שמכיל בפנים את כל ה-dependencies. זאת אומרת, להריץ כאלה סקריפטים זה לא מאוד מסובך, ולא דורש התקנות מסובכות על הטארגט שלך. אז לסיכום, טרייסינג כקונספט יכול לעזור מאוד במציאה של באגים, במוניטורינג, באיסוף מידע על המערכת שקשה מאוד לקבל בדרכים אחרות. היכולת לאסוף דאטה הכי קרוב לאיפה שהאירועים מתרחשים היא מאוד חשובה, והיא הדיפרנשייטור של BPF על הרבה טכנולוגיות אחרות. ולכן, ככל הנראה, וזה גם מה שבינתיים קורה בפועל, BPF יהפוך לבק-אנד גם היום וגם בעתיד של כלי פרפורמנס מוניטורינג רבים ללינוקס. אז יש כמה דקות לשאלות שרציתי להשאיר, והגענו בדיוק לשאלות. מי שרוצה אגב את השקפים, אז הם פה ופשוט תיקחו אותם ואל תצלמו ותחסכו לכם זמן. כן. יש איזה מחליף ראוי
אני בכלל בא מווינדאוז, ולכן מאוד קשה לי וכואב לי שאין לי משהו כזה ראוי להציע. יש בווינדאוז תשתית שנקראת Event Tracing for Windows, ETW, שזה מקביל ל-tracepoints. זאת אומרת, יש אוסף מקומות מוגדרים, כמה אלפים, גם בקרנל וגם בכל מיני user space libraries, ואתה יכול לאסוף מהם איבנטים. אבל אינסטרומנטציה דינמית של יש פונקציה שמצאתי שמעניינת אותי, אני רוצה עכשיו לדעת כל פעם שמפעילים אותה, אין לנו כזה דבר בווינדאוז, וזה... זאת אומרת, יש הרבה סנאריוס שבהם זה מאוד מאוד מגביל. כן. אתה יכול לעשות את זה בחינם, או שהיית מראש צריך להשאיר שם... לא. אז שוב, אם זה דיינמיק טרייסינג, נגיד kprobes ו-uprobes, אז לא היית... kprobes ו-uprobes, אם אתה רוצה את האפליקציה user space שלך. כן, uprobes הם ב-user space, לכן הם נקראים uprobes, ואתה יכול לחבר uprobe לכל instruction שהוא בכל user space process, בסדר? אז טכנית, כל שורת קוד שכתבת, בלי שום מכנה מראש, אתה יכול לחבר אליה טרייס. השאלה, כמה יהיה לך קל, למשל, למצוא את הכתובת של אותה פונקציה שאתה רוצה להתחבר אליה. אם זה קוד C ויש לך debug information, אז תמיד אפשר מהשם של הפונקציה להגיע לכתובת, סבבה. אם זה נניח JavaScript שרץ בנוד, אז אתה צריך לדעת לאן קימפלו אותו, ואז זה נהיה טיפה יותר קשה. אבל כן, בהחלט כל instruction שהוא ב-user space אפשר להתחבר אליו עם probe. כן. כן. אתה צריך רוט, וזהו, בערך. אז שוב, אם אתה רוצה להתחבר לפונקציות בקרנל, אז ברוב המערכות יש קונפיג פלאג של kolsims, ששם לך את השמות והכתובות של כל הפונקציות בדיבאג אפס, ואז לא צריך דיבאג אינפו. אבל נגיד אתה לא תדע מה הפרמטרים של הפונקציות האלה אם לא תעשה עבודה מקדימה, כאילו. לטרייספוינטס לא צריך בכלל שום דבר. זאת אומרת, כל הטרייספוינטס מוגדרים סטטית, והשמות שלהם, הפרמטרים שלהם, הטייפים של הדאטה, זה הכל ידוע. בלי שום דיבאג אינפו. כן צריך headers של הקרנל, לא דיבאג אינפו, אבל צריך headers של הקרנל בשביל לקמפל את התוכניות C האלה ל-BPF. אז כן צריך headers של הקרנל בטארגט. ראיתי שיש הרבה פעמים קונפיג קונפיגים בקרנל שהם קשורים לפרמטרים, אז שהקרנל יהיה מופשר עם כל ההגדרות האלה. כן, יש את הסיסקול של BPF שהוא לא תמיד מופעל, יש את ה-JIT של BPF שצריך להיות מופעל, אבל החדשות הטובות זה שבמייג'ור דיסטרו זה by default קיים בדרך כלל. אז לרוב זה פשוט שם. תודה רבה. תודה רבה.